סביב גילאי 40, הראייה שלנו משתנה, ואנחנו סובלים ממצב שנקרא פרסביופיה. מה שאומר שאנחנו מתקשים לראות פרטים מקרוב, ורובנו זקוקים למשקפי קריאה. עד היום לא היה שום פתרון טוב ומקצועי לבעיה הזו, במיוחד לאלה מאיתנו שעוסקים בספורט. שעות המגע One Day AccuView Moist מולטיפוקל הן בשורה מקצועית ופתרון מעולה. הן משנות את איכות החיים ואת איכות הראייה. סוף סוף, למרות הגיל, לא צריך להתפשר על הראייה החדה לכל המרחקים. סוף סוף, לא צריך להתפשר על הנוחות בספורט. אנחנו חוזרים להיות בלתי תלויים במשקפיים ומקבלים את הראייה שלנו בחזרה כמו אנשים צעירים. בהחלט ממליץ לכם להשתמש בעדשות המגע המולטיפוקליות שיתאימו לכם גם אחרי גיל 40. זה יעזור לכם להישאר צעירים, זה סופר נוח, ולי באופן אישי זה מעצים את ההנאה מהספורט.